השנה חגגנו 10 שנים. ברביעת מיתרים נפגשים 4 אנשים שבאים ממקומות כל כך שונים, עם אופי מאוד מאוד שונה וממש השקפות עולם משלהם. כביכול במקרה נפגשנו. מתוך זמן החזרה, לפחות חצי ממנו אנחנו מתאמנים ולריב. למדנו באותו בית ספר בתיכון האקדמיה למוסיקה בירושלים. שם נפגשנו במסגרת כיתה למוסיקה קאמרית של אבי אברמוביץ'. זה גם, אני חושבת, מאוד בולט בקבוצה שלנו, שאנחנו מאוד מאוד שונים. ואנחנו גאים ששמרנו את זה ככה. די מהר התאהבנו. לא אחד בשני, אבל התאהבנו ברביעת המיתרים. כרביעת מיתרים אנחנו חייבים לתקשר על הבמה, אנחנו חייבים לעשות משהו ביחד, ואני חושבת שזה... שיש לזה מרכיב אנושי מאוד מאוד חזק.